מדינת ישראל. ולצערי הרב, פעם אחר פעם, חברי כנסת כמו ג'מאל זחאלקה, במקום להבין מה האינטרס, כפי שאמר חברי חבר הכנסת יהודה גליק, מה האינטרס של האזרחים שהוא אמור לייצג, שהם לא רוצים שיראה כאילו מה שמדאיג אותם זה מה יקרה עם המחבל הארור שרצח חפים מפשע. הם רוצים לראות שמה שמדאיג את הבית הזה זה איך מונעים את הפיגוע הבא, איך מונעים עוד רצח של חפים מפשע שמוביל לעוד ועוד מעגל של שנאה. למה אתה משקר, חבר הכנסת זחאלקה? למה אתה מציג את הצעת החוק הזו לא כפי שהיא? האם אנחנו אמרנו שמישהו רוצה להחזיק את הגופות לעולמי עד? האם הצעת החוק הזו מדברת על מניעת קבורתו של אותו מחבל ארור? יש לי דעות איך צריך לקבור מחבלים ארורים כאלה. הם כנראה באמת לא מתיישבות עם הנושא החוקתי ועם מה שהיועץ המשפטי לממשלה מאפשר. אבל מה שמונח כאן על שולחן הכנסת זה לא מניעת קבורתם של אותם מחבלים ארורים. זה מניעת ההסתה בהלוויה של אותם מחבלים ארורים, ואיך נותנים כלים בידי גורמי הביטחון, בידי המשטרה, השבק, צהל, למנוע מהקצנה ולמנוע מאותה הלוויה להיראות בצורה כזו שאולי תגרום לצעירים נוספים, לצערנו באווירה הנוכחית ובעידן הרשתות החברתיות וההשראה וההסתה וטרור היחידים, שהיא תמנע מהם ללכת בעקבות אותו מחבל ארור.